לעיצוב היום קיבלתי השראה ממותג שהסטייל שלו מדבר אליי באופן אישי. תסתכלו על זה. זאת אני, בפיג'מה. היי, ברוכים הבאים לסטודיו צ'רי החדש. אני סימונה צ'רי, ואם אתם במקרה לא עוקבים אחריי באינסטגרם, קבלו עדכון. עברנו למקום חדש, ועכשיו אנחנו פה ברמת גן. אז אם אתם רוצים סיור בסטודיו, תגיבו לי פה למטה ואני אעשה לכם סרטון. כמו שאתם יכולים לראות, אני בפיג'מה סופר שווה, ואת לוק הציפורניים שנעשה היום אני אעשה בהשראת המותג פיקס, שהוא אחד המותגים הכי פאנקים וכיפים שיש. הפיג'מות שלהם החליפו את כל חולצות סוף המסלול של בעלי שהייתי ישנה בהן. לצערי הסרטון הזה לא מאומן על ידי פיקס, אבל אם אתם במקרה מפיקס ואתם צופים בזה עכשיו, דברו איתי. ובלי עוד דיבורים מיותרים, בואו ניגש ישר לעיצוב. בציפורן הראשונה אני רוצה לחקות את הטקסטורה של הפיג'מה הזאת. ממש אהבתי את זה כי זה כמו מרבל צבעוני כזה, אבל פלאפי. ולקבלת המראה הפרוותי אני אשתמש באבקת אקריל. בציפורן הזאת אני מתחילה משכבה של צבע ורוד וסקיצה קטנה. כמו שאתם יכולים כבר לנחש מהסקיצה, זה הולך להיות הלוגו האיקוני של החברה. הייתי חייבת להוסיף אותו לעיצוב. לציפורן הזאת קיבלתי השראה מסדרת העננים, ובמקום לעשות פשוט רקע בצבע תכלת, החלטתי לעשות אומברה בין 3 גוונים. השם ירחם. ועליו אני מציירת את העננים. ומוסיפה גם כוכבים, כי זאת אינטרפטציה שלי, אז מותר לי. לציפורן הרביעית אני רוצה לתת מראה פרוותי, כמו השרוולים של הפיג'מה שלי. אז אני אעשה את זה בעזרת אותה טכניקה מהעיצוב הראשון. מה חשבתם, שאני אעשה עיצוב בלי נצנצים? לציפורן הזאת החלטתי לעשות אקווריום של נצנצים פלייקים כאלה. זה סופר דרימי ולדעתי מעביר את הווייב של הברנד. אני כבר לא יכולה לחכות לראות את כל העיצובים האלה בתור לוק שלם. אז הפעם את הציפורניים האלה תדגמן דוגמנית הבית החדשה שלנו. תכירו את אופליה. וואו, נראה לי זה עיצוב אהוב עליי עד עכשיו. מצד שני, כל פעם שאני יוצרת עיצוב חדש אני אומרת את זה, אז מי יודע מה יהיה בפעם הבאה. תודה שצפיתם בסרטון. אם אהבתם תפרגנו בלייק ואל תשכחו להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס עוד סרטונים על קישוטים מיוחדים ועיצובים מחוץ לקופסה. נתראה בסרטון הבא.